ראינו פה עכשיו מופע התעממות דו צדדי, ארוך מאוד, החרדים לא מתגייסים, וכל התירוצים האלה לא יעזרו. ומצד שני, וצריך, ואני חושב שצריכים להגיד את האמת, ושגם עם צבא הגנה לישראל, עם קור מחר, אוכל כשר מהדרין לכולם ובהפרדה מלאה, יש רבנים שלא רוצים, כי מבחינתם נוח שהעבודה תעשה על ידי אחרים. ועם זאת, הפרזנטורים האחרונים בעולם לבוא ולעשות את הפרובוקציה הזאת במאה שערים, זה אחים לנשק, שבקיץ האחרון הסבירו שבשביל הערך שלהם ליהדות, הם מוכנים לגרום נזק לצבא העם. סליחה. ולכן כשהם באים ואומרים לחרדים, אתם בשביל הערך שלכם של יהדות לא יכולים לא להתגייס לצבאם, שוב, אני אומר, אני יכול עכשיו לכמה פרזנטורים, וכן, גם לא רק לאחים לנשק, יש אנשים שנפלו בקרב ואנשים שנלחמו בעזה. רשימות הנופלים מראות את זה. נכון, אתה רוצה להגיב? לא, אני חושב שההשוואה הזאת של כמה אנשים נהרגו, עמית, נראה לי באמת... אתה התחלת, אני... אל תגיד לי, אתה התחלת. נפלו אנשים ששגנו על המדינה. אבל אל תלאים את האנשים האלה כדי לתקוף אותו. אתה משווה מספרים. לא, אתה משווה מספרים. אל תלאים את זה כדי לתקוף אותו. זה נקודה אחת, ואני לא אפרט לך. אתה משווה מספרים, ולדעתי זה ממש ממש לא ראוי הדבר הזה, בסדר? להשמיע את הדברים האלה. והדבר השני... אתה אומר אין פרזנטורים, ואנחנו אומרים, ועוד איזה, אנחנו צריכים להיות הפרזנטורים, אנחנו מובילים כאן שינוי היסטורי. במשך 75 שנה, זה לא קרה, וזה הולך לקרות עכשיו. לא, אתה מוביל אותי. רגע, סליחה, מחילה. לא אתה מוביל את השינוי, בג"ץ לא מוביל אותו, זה מוביל. ב-16 ביולי, תן לי, אמרת עכשיו, אני אגיד. ב-16 ביולי 2023, הארגון שלך, אני מזכיר לך את הרעיון שלך ושל שני חבריך ל-60 מיניץ, אבל אני זוכר מה אתם אמרתם. מה אני אמרתי ב-60 מיניץ? וכיוון שלא זכרתי היטב, אז אני רוצה לקרוא מה שאמרתם בהודעה רשמית. מטעם אחד המילואימניקים אחים לנשק, ובה נאמר, כי אם לא יהיה השינוי הנדרש למהלכים הקשים, לא אוכל כשר בבסיסים, אלא ביטול עילת הסבירות, הנזק לצבא העם יהיה בלתי הפיך. אז אתם שביולי אמרתם את זה, אתה בא אליו עכשיו בטענה כדי להשכיח את מה שקרה, אם מכינת אלי באים למאה שערים, כל הכבוד להם. אם באים מהבית ספר הריאלי בחיפה שנפלו 11, כל הכבוד להם. כשאחים לנשק, באים לשער, להשכיח את הסרבנות שלהם. לא, רגע, אבל רגע. אנחנו מהרבה מאוד בתי ספר. הם לא... רגע, אבל אני אשתה לא להגיב.